מוקד חירום שלום, במה אפשר לעזור לך? מישהו מנסה להרוג אותי. מי רודף אחריך? זה אח התאום שלי, קוראים לו... שנייה, אני בודקת עליו, רגע. זה לא הגיוני, הוא רשום כאן שמת. הוא לא מת, הוא כאן! אני מצטערת, אני לא יכולה לעזור לך. תודה שמנהל אוכלוסין. אני רוצה להרוג אותי. שוב. אני מעבירה את ההשמיה עליו. תודה שהתקצרת את המשטרה. אין בעיה, אני מטפל בזה. מה זאת אומרת? נהרגתי בתאונה. נראה לי שזה ידרוש שעות נוספות.